היי לכולם, ברוכים הבאים לסטודיו רומי, בואו נעשה לכם סיבוב. אז כאן זה הכניסה שלנו. בואו. משרד קבלה. סטודיו ראשון. סטודיו לאומנויות לחימה, יוגה ופילאטיס. עוד סטודיו. סטודיו קטן ואינטימי לקבוצות קטנות של 5 אנשים על הבנג'י. ועוד סטודיו אחד גדול, גם כן לבנג'י ולריקודים ולעוד כל מיני חוגים שמתקיימים פה, לקבוצה טיפה יותר גדולה של 10 אנשים. ויש לנו עוד משהו מאוד מאוד מעניין. יש לנו טרסה יפהפייה בחוץ, עם נוף משגיע, בואו. איזה נוף מדהים. וכאן למעלה אנחנו מעבירים בחודשי הקיץ, אימונים בחוץ, גם אומנויות לחימה, גם יוגה. מאוד מאוד נחמד, שקט, רגוע, הרבה טבע.